המוצרים החדשניים ביותר כיום משלבים בתוכם אלגוריתמים שפותחו בתוכנה. אלגוריתמים הם בכל מקום. לקוחות MathWorks נעזרים בסביבת הפיתוח של MATLAB ושל סימולינק לצורך פיתוח אלגוריתמים בתחום התעופה, בחקלאות, ברובוטיקה וכמעט בכל סוגי התעשייה. להיות המוביל והראשון בשוק כנקודה קריטית להצלחת המוצר, אך כיצד מספקים בצורה מהירה יותר, עונים על צרכי השוק המשתנים ומבטיחים את איכות המוצר. אני רוני פר, והיום נשוחח על סימולציות ועל גישת תכנון מבוסס מודלים לצורך פיתוח מערכות. כמה נקודות קטנות לפני שנתחיל. במידה ויש לכם שאלה, אתם יכולים לשאול בחלון המתאים, כאן, מימין לי. שאלות יקבלו מענה בצורת טקסט במהלך ההרצאה, ובדקות האחרונות של הסשן הזה נפתח את המיקרופון ונענה על כמה שאלות נבחרות. אז תרגישו חופשי לשאול לאורך כל ההרצאה. את קובץ המצגת, ההדגמות שאני עושה בהם שימוש, וכמובן מידע נוסף, תוכלו להוריד מחלונית המקורות מידע נוספים. ולבסוף, היום אנחנו כבר נמצאים בגרסה 2021A של MATLAB. אשמח אם תכתבו לי בחלונית הצ'אט באיזו גרסה אתם עובדים היום. אל תדאגו, אני לא אעביר את המידע הזה למתחרים שלכם. בהרצאה הזו נראה את גישת תכנון מבוסס מודל וחלק מהיתרונות שלה בפיתוח מערכות. בין היתר, נראה כיצד ניתן בפשטות לקשור בין הדרישות והספק ישירות לתכנון. כיצד מאפשרים שילוב בין מספר צוותים בארגון וכיצד שיתוף התכנון מאפשר לבצע איתרציות תכנון מהירות יותר. ולבסוף, כיצד גישת MBD מאפשרת בדיקה מוקדמת וביצוע ולידציה לדרישות ולתכן בעזרת בדיקה מתמדת לאורך כל הליך הפיתוח. הטמעת האלגוריתמים על גבי חומרה בשלב הסופי תבוצע בעזרת יצירת קוד באופן אוטומטי. כדי להמחיש בצורה הטובה ביותר מהי גישת תכנון מבוסס מודל, או למה בכלל אנחנו צריכים סימולציות, בואו נסתכל על הדוגמה הבאה. בדוגמה הזו, אנחנו רוצים לקחת רחפן ולהיעזר בו לצורך הספקת חבילות ללקוחות המפוזרים ברחבי הארץ. מעין תחליף רובוטי לדואר או לשליחים. נשמע פשוט וקל, נכון? כל מה שהרחפן הזה צריך לעשות, זה פשוט לשמור על עצמו יציב באוויר, בתנאי רוח ומזג אוויר משתנים. לעשות חבילה בעלת גדלים ומשקלים משתנים מהמרכז הלוגיסטי או המסעדה ללקוח שנמצא במקום אקראי בארץ, לשדר מידע או לקלוט מידע ממפעיל או מהמשתמש, ולצרוך כמובן מינימום אנרגיה בכדי שיוכל לבצע את הפעילות שלו לטווח זמן מספיק ארוך. וכמובן הוא גם צריך להבין מה קורה בסביבה שלו, ולהתחמק מפני מכשולים כמו רחפנים וכלי טייס אחרים, בעלי חיים, עצים, קווי מתח ועוד ועוד. אז איך מתחילים בפיתוח מערכת שכזו? בואו נתחיל דווקא לקראת הסוף. בסרטון זה ניתן לראות את אחת מהסימולציות לבדיקת הרחפן. אנו מתחילים ממודל סימולינק, שמכיל בתוך המספר תתי מערכות שמשקפות את מערכת הרחפן, לרבות קבלת המשימה, חיישנים, שילוב ותוכנות סימולציות אחרות, וכמובן את לוגיקת הפעולה של הרחפן ומערכת הרחפן עצמה. הרחפן מבצע את אחת ממשימותיו ונמצא בתנועה. תוך כדי תנועה שלו, אנחנו יכולים לראות נתונים לגבי המיקום והמסלול, כמה זמן עבר מתחילת המשימה ומהו המרחק שעבר, תמונות מהמצלמה שממוקמת על גבי הרחפן עצמו, ומדידות חיישן לידר שנמצא עליו. אגב, מיקום הרחפן בחלל התלת-ממדי מבוצע על ידי ממשק לסימולציה של מנוע אנריל, ממש כמו במשחקים של פעם. כפי שניתן לראות, הרחפן מבצע את פעולותו בצורה די טובה. למרות שהמסלול שהוגדר עבורו עובר בתוואי עירוני ולמעשה חודר דרך בניין, הרחפן מזהה את הבניין ונמנע מלהתנגש בו. באופן כזה, הרחפן למעשה מסוגל לקבל פקודות בצורה חיצונית, אך מבצע את משימותו בצורה עצמאית לחלוטין, תוך התחשבות בתוואי משתנה ובלתי ידוע מראש. בהמשך הסרטון לא קורה משהו מרגש מדי, חוץ מזה שהרחפן מגיע ליעדו, אז צירפתי לכם את הסרטון כך שאם מישהו רוצה לצפות בו עד הסוף, יוכל כמובן לעשות זאת. אגב, מי מכם שמפתח רחפנים, אני ממליץ בחום לצרף להמשך המסלול של פיתוח מערכות אוטונומיות, שם תוכלו לשמוע מהסף כיצד ניתן לפתח ולבדוק מערכות מסוג זה, על כלים יהודיים שחסכו לכם זמן ומאמץ, ואפילו כמה סיפורי הצלחה של לקוחות מסוקס מרחבי העולם שכבר עשו זאת. לפני שניכנס להגדרות של MBD, בואו נשוחח רגע על תהליך פיתוח סטנדרטי ועל כמה סיבות לעיכוב בפרויקטים ועלויות גבוהות מדי. נתחיל בשלב של הגדרת הדרישות מהמערכת. הדרישות עבור מערכת מורכבת הן מורכבות בעצמן. דבר זה הופך אותן לקשות יותר לניתוח ולניהול, בוודאי כאשר הן ממשיכות להשתנות תוך כדי עבודה. בשלב כתיבת הספק, הדרישות הן מאוד מורכבות ומאוד קשות להבנה, וגם לא תמיד ניתן לקשור בין דרישה לבין תכנון מסוים. צוותי הפיתוח השונים שמקבלים את המסמכים הללו אמורים לממש אותם. כמובן שגם כאן קשה להבין מה שכתוב במסמכים. צוותים אלו נמצאים במיקומים שונים ועובדים עם כלים ושיטות פיתוח שונות, שלרוב לא מדברות אחת עם השנייה.
אבי טיפוס פיזיים הם יקרים, ולוקח המון זמן לממש ולבנות אותם. ובסופו של דבר, אנחנו מבטאים בדיקות ברמת המערכת רק כאשר אנחנו מגיעים לאינטגרציה הסופית. בשלב היישום על גבי רכיב אמבדד, בדרך כלל אנחנו עושים שימוש נרחב בקוד עדני. כתיבת קוד בצורה עדנית גוזלת זמן רב, וזה בדרך כלל בגלל רוב הבדיקות שאנחנו צריכים לעשות. יש כמובן גם לא מעט באגים שמתפסים כחלק מתהליך הקידוד, וכמובן שבמידה וחל שינוי בתהליך הדיזיין, מאוד קשה ליישם זאת מחדש. שלב הבדיקות והאינטגרציה הוא לרוב השלב שיקח את רוב זמן הפרויקט, וזה בגלל שלרוב כאן אנחנו נגלה שגיאות ובעיות תכן רגע לפני שאנחנו עוברים לייצור. קשה למצוא את הבעיה הספציפית בגלל הרבה סוגי כלים שמעורבים בתהליך, וכמובן גם צוותים ואנשים שונים שצריכים להתערב בעניין. למעשה, כל החומות וחוסר השילוב לכל אורך הליך הפיתוח מתגלה רק בשלב מאוחר זה. אז בואו נדבר על גישת תכנון מבוסס מודל ונסביר כיצד ניתן להיעזר בה לצורך מציאת שגיאות בשלב מוקדם יותר, וכך לפתח מוצרים חדשניים מהר יותר. בגדול, MBD היא פתרון ממוחשב לתיאור מתמטי של איך תעבוד המערכת. כמו כל דבר בחיים, על שלושה עקרונות נשענת הגישה. מידול וסימולציה, בדיקות וריפיקציה, ויצירת קוד בצורה אוטומטית. שימו לינק ב-MATLAB עם הפלטפורמה שמאפשרת את גישת תכנון מבוסס מודל, ובעזרתם ניתן למדל ולסמלט את המערכת, הכוללת גם את המערכת שאנחנו מפתחים וגם את הסביבה שבה היא נמצאת. כל צוותי הפיתוח יכולים להתחבר לסביבה אחת שמבצעת כבר בשלב מוקדם אינטגרציה דיגיטלית. לבדוק המון וכמה שיותר מוקדם. סביבה דיגיטלית מאפשרת לבחון את המערכת תחת תנאים קשים ובצורה מואצת, ואפשר כמובן גם בצורה של בדיקות היברידיות, כאשר חלק מהחלקים הם פיזיים וחלקם דיגיטלי. ולייצר קוד בצורה אוטומטית למערכות אמבדד, במקום לכתוב אלפי שורות קוד בצורה ידנית. קוד זה יתנהג בדיוק כמו המקור במטלאב או בסימולינק, וקוד זה הוא כמובן מותאם ומוכוון ליישום על גבי רכיבי אמבדד כמו DSP, FPGA, ASIC, SOC, GPUs, מה שתרצו. בעזרת גישת תכנון מבוסס מודל, המטרה המרכזית שלנו היא להסיר את המגבלות והחומות ולאפשר תקשורת ושילוב פשוטים בין כל הדיסציפלינות השונות. הדרישות הן כבר לא חלק נפרד מהתכנון, אלה מקושרות ומשויכות וחיות יחד עם המודל. מתוך דרישות אלו אנו מגדירים מודל ראשוני, שבהתחלה מכיל רק את הארכיטקטורה והממשקים מעין הקבוצות השונות, אך בהמשך יחיל את הפירוט של כל אחת מהן. מודל זה הוא בר הרצה כמובן, ובכל שלב לאורך הפיתוח, לא משנה כמה פיתחנו, ניתן להריצו ולבחון תוצאות. לכל סימולציה שאנחנו מריצים יש מטרה, ובכדי לענות על המטרה לא תמיד צריך להריץ סימולציות כבדות שאורכות זמן רב. ולא כל המודלים צריכים להיות מפורטים עד לרמת הבורג. בסימולציה זו ניתן לשלוט על רמת הפירוט של כל רכיב. בסביבה אחת אנו נשלב כמה תחומים ותוצרים של כמה כלים. אלקטרוניקה ומכניקה, יחד עם תוכנה ובקרה, ספייס ביחד עם סולידוורקס, והכל ביחד עם דורס ואורקנוס. אין כמעט כלי או תוצר שלא ניתן לחבר. ולמי שזה כמובן חשוב לו, ניתן למדל את רמת החומרה הסופית עד לכדי הביט האחרון. למרבה הפלא, החיסכון בזמן מתוך תהליך יצירת הקוד הוא לאו דווקא בקידוד עצמו, אלא בבדיקות שנעשות לאחר מכן. מאחר והקוד שאנחנו מייצרים תואם אחד לאחד למודל שממנו הגיע, הרי שניתן בקלות לבדוק שגם הרצתו נותנת את אותן התוצאות. ניתן לייצר קוד לכל רכיבי האמבדד, אך יש לזכור שזה לא לחיצה אחת וגמרנו, אלא תהליך שצריך להכיר אותו ולהבין אותו בכדי לייצר קוד מעולה. לאורך כל שלבי הפיתוח, תמיד קיימת טרייסביליות ותאימות לאחור. כל שינוי במודל ניתן בלחיצת כפתור להכיל על גבי הקוד המיוצר. כל שינוי בדרישות מודגש ומואר במודל, ומאפשר לבחון איכן בדיוק יש השפעה או בשינויים או תיקונים הדרושים לביצוע. במקום להשקיע זמן בקידוד ובדיקות, אנחנו יכולים להשקיע את הזמן הזה בבחינה של ארכיטקטורות שונות, לבחון ביצועים על גבי מספר רכיבי אמבדד שונים, ולמצוא את זה שהכי מתאים לנו. במקום לבלות שעות במעבדת האינטגרציה, אנחנו עושים את זה בצורה דיגיטלית. רגע לפני שנמשיך, אני רואה שיש לנו שאלה מהקהל. הצופה רשפי שואל, האם אני חייב לעבוד עם סימולינק בכדי לממש את גישת MBD? וואו, זו שאלה ממש מצוינת, והתשובה היא לא. אבל בהחלט כדאי לעבוד בסביבת סימולינק ואני אסביר. MATLAB היא כלי תוכנתי, בסביבת פיתוח קלה ונוחה לפיתוח אלגוריתמים, וביצוע חישובים וניתוחים. בשנים האחרונות היא הפכה לאחת השפות הנפוצות ביותר בפיתוח מערכות בתחום בינה מלאכותית, ותכלס אני חושב שרובנו מכירים אותה עוד מתקופת הלימודים ומהעבודה, וכולנו יודעים שיש המון דברים שקל ונוח לבצע במטלאב, אבל יש דברים שהיא גם מתקשה בהם. למעשה, לשם כך יש לנו סימולינק.
הסביבה הגרפית של סימולינק מרחיבה את מטלה בדיוק בדברים שחסרים לה, שהם עבודה בסביבת בלוקים ולא בקוד, הטמעת אלמנט הזמן בתוך הסימולציה, ופתרון של מערכות דינמיות בציר הזמן, וכמובן אינטגרציה של מספר דומיינים יחדיו לצורך ביצוע סימולציה אחת מערכתית. יש לנו לקוחות שהתוצר הסופי שהם פיתחו הוא תוכנה שמורכבת מאוד עם ממשק גרפי למשתמש, ומערכת מסוג זה מאוד קל לפתח בעזרת מטלאב, ואפשר אפילו לרשיין אותה מבחינה רפואית. אבל כאשר המערכת הסופית שלנו היא מערכת משולבת, המערבת בין תוכנה וחומרה, אלמנטים פיזיקליים וכדומה, אנו ממליצים תמיד לשלב גם את סימולינק, כי היכולות הללו מאפשרות לפתח מערכות מורכבות יותר ובקלות רבה יותר. אז תודה על השאלה, ובואו נמשיך. אם נמקם את שלושת העקרונות של MBD על גבי דיאגרמת ה-V, כמובן שזה ייראה כך. בהנחה וכמובן אנחנו עדיין חושבים שתהליך פיתוח הוא מוגדר נכון בתוך דיאגרמת V. אז בעצם השלבים המרכזיים בתוך שלב המידול והסימולציה הם ניתוח הדרישות, ארכיטקטורת המערכת וטכן של תתי מערכות ורכיבים. בואו נתחיל בשלב הדרישות. דרישות לרוב נכתבות ומאפיינות בצורה טקסטואלית, בכלים כמו דורס או כלי מייקרוסופט השונים. בגישת MBD ניתן לקשור דרישות לתכן ולשקף אותן בתחול הליך הפיתוח, קידוד והבדיקות. ניתן לכתוב, לנתח ולנהל דרישות כחלק מהמודל עצמו, ויש לנו אפילו כלי ייחודי לנושא הזה. דרישות שמגיעות ממקורות חיצוניים ניתן לייבא ולסנכן למודל, ובצורה כזו מקיימת את הטרסביליות להליך הפיתוח. וזה חשוב במספר סיבות ועונה על כמה שאלות כמו היכן מיושמות הדרישות, האם הן עקביות, כיצד בודקים אותן ועוד. עקיבות זו מאפשרת לוודא גם שהדרישות הן מפורטות מספיק. למשל, אם אנחנו מוצאים רכיבים שאין דרישה שהם מקושרים אליה, אז זה אומר שאולי חסרה דרישה או שאולי חסר לנו פירוט על הדרישה עצמה. ככל שהדרישות משתנות לאורך חיי הפרויקט, יש כמה יתרונות לגישה הזו. ברגע שחל שינוי בדרישה מסוימת, זה מחלחל ישירות למודל, וכך יודעים מיידית מה יש לשנות. ניתן למנוע שגיאות או פערים בדרישות, ומשפרים את הגמישות של אנשי הפיתוח בהתמודדות עם דרישות עדכניות. אז כיצד זה נראה עבור הרחפן שלנו? אנו רואים את ה-requirements editor, שהוא כלי גרפי שמאפשר לערוך ולהוסיף דרישות, לנהל אותן ולבצע מעקב אחריהן. כל דרישה מקבלת מספר ייעודי, וניתן לראות בטבלה האם יש לה קישור לאובייקט שמממש אותה או אובייקט שבודק אותה. בחלונית בצד ימין ניתן לראות את פירוט הדרישה והסוג שלה, פונקציונלי במקרה הזה. כל דרישה ניתן להקצות לאחד מהאובייקטים או הסאבסיסטם במערכת שלנו. ברגע שאנחנו מקצים דרישה לאובייקט, היא למעשה מקבלת חיווי של אימפלמנטציה בטבלה. ניתן כמובן לבחור אם להציג את הדרישות במודל או לא, כי בסופו של דבר מדובר במטר דאטה שניתן לראותו בפרספקטיבה מסוימת. בכל שלב אנחנו גם יכולים להפיק דוח גרפי או טקסטואלי שמראה איכן אנחנו עומדים. בדוח זה אנו רואים את מטריצת העקיבות או הטרסביליטי מטריקס, ושימו לב שגם דרך מטריצה זו ניתן לקשור בין דרישות לבין רכיבים שונים. בסופו של התהליך אנו מקבלים חיווי גרפי על כך שכל דרישה מומשה על ידי אובייקט מסוים. מה שניתן לראות כאן בטבלה על ידי הברים הכחולים הללו. חברת התעופה אמבריירה הברזילאית נתקלה בקשיים רבים בכתיבת וניתוח הדרישות בפרויקטים שלה. כשהתחילה לפתח את מטוס הלגאסי 500 שלה, היא השתמשה בכלי ניתוח הדרישות שלנו כחלק מהתהליך שלה ובגישת MBD. הם השתמשו בסימולינק כסביבה לכתיבת ובדיקות הדרישות. את המודלים הללו הם שיתפו עם הלקוחות שלהם ועם קבלני המשנה שלהם. למעשה המודל היה המפרט והגדרת הדרישות, וזה מה שעבר בין הגופים השונים. כלומר, לא מסמכים טקסטואליים, אלא מודל שאפשר להריץ אותו. הבדיקות שנכתבו גם הראו את המענה על הדרישות, וכיצד עונים גם על ה-high-level וגם על ה-low-level requirements. בעזרת שימוש במחשב מקבילי, הם גם הריצו אלפי בדיקות בו זמנית, והראו כיסוי של 100% על הדרישות. בסופו של תהליך, התוכנה רושינה וקיבלה אישור תעופה ברשות התעופה הברזילאית. בניתוח לאחור, הם ראו שהם השקיעו הרבה פחות זמן בתיקון בעיות הקשורות לדרישות. למעשה הם רואו שיש להם פי 50 בעיות פחות מאשר בעבר. קצת גרם לכם עכשיו האם כדאי לטוס המטוס ברזילאי לפני שיתמו את השיטה הזאת, לא? מי שרוצה לקרוא יותר לעומק יכול להוריד את הסיפור של החברה מאזור התכנים הנוספים כמובן. אז אחרי שראינו כיצד עורכים ומנהלים דרישות בגישה הזו, השלב הבא הוא הגדרה של ארכיטקטורת המערכת. בשלב זה לרוב נכנס תפקיד מהנדס המערכת. בתהליך של הנסת מערכת, בדרך כלל מתחילים לעבוד בצורה של שרבוטים. בין אם מדובר בציור הלוח, שימוש בסטיקי נאוטס או כל כלי אחר, ובהמשך מעבירים את זה לצורה רשמית יותר של דרישות, מפרטים או ארכיטקטורות.
בשלב זה בדרך כלל מקטים דרישות לרכיבי המערכת ורוצים להריץ אנליזות בכדי לבצע אופטימיזציה לאספקטים שונים של התכנון, או להקצות משאבים וחלונות זמן לרכיבים השונים. ככל שהתכן מתמסד, עוברים למודלים מתמטיים ותוכנתיים יותר, למשל בסביבת מטלאב וסימולינק. ישנו פער בין שתי צורות הסתכלות ומימוש אלה, ובכדי לגשר עליהם אנחנו חייבים להבטיח טרייסביליות ועקיבות מלאה, סביבה שבה הארכיטקטורה והמודל מחוברים כך ששינויים בכל אחד מהם יהיו מסונכנים לשני, ופלטפורמה שמאפשרת ביצוע אנליזות ומספקת סביבה לסימולטות רב תחומיות. אם נצליח לייצר את הממשק הזה, אז מהנדסי המערכת יהיו מחוברים לתכן, ואנשי התכן יהיו מחוברים למהנדסי המערכת. בעזרת תכנון מבוסס מודל מתקיימות כל היכולות הללו, לרבות עקיבות, סנכרון ואנליזה בסביבה אחת. וזאת כיוון שבסביבת מטלאב וסימולינק ניתן גם לפתח בצורה אינטואיטיבית ללא מגבלות כפי שהיינו מצרים על הלוח, וגם לייצר מודלים של המימוש שהם ברי הרצה. ניתן גם לקשור בצורה דיגיטלית בכדי לחזות את העקיבות בין הדרישות, דרך הקונספטים ועד למודל המימוש. כל המודלים מחוברים יחדיו, כך שאם מבוצע שינוי באחד הוא מיד יופיע גם בשני. הקישור מאפשר ביצוע של אנליזות בניתוח תקציב או budget analysis בכדי לבצע פרמטרים כמו מסה או הספק הנצרך על ידי המערכת ולבחון כיצד שינוי בהם משפיע על התכנון. מערכות אלו הן לרוב מאוד, מאוד מורכבות, אז אנו נעזרים ביכולת ממבטים שונים בכדי לראות את החלקים במערכת שמעניינים אותם. רק החלק הרלוונטי יופיע לנו בכל מבט. למשל, ניתן לייצר מבט של חלק התוכנה, החלק המכני של המערכת והחלק החשמלי של המערכת. אז כיצד מבוצעים תהליכי הנדסת המערכת והארכיטקטורה עבור מודל הרחפן שלנו? נתחיל בבניית הארכיטקטורה. כמו שאנחנו חושבים, כך אפשר גם לצייר בתוך הסביבה שלנו. כל אלמנט או שחקן בתוך המערכת מקבל קובייה משלו, ואנו יכולים להגדיר את הממשקים או המידע שעובר בין אחד לשני. שימו לב שהחיבור בין שתי בלוקים או בין שני שחקנים בתוך המערכת הוא מאוד אינטואיטיבי ומאוד קל להתחיל בזה. כל חיבור כזה או כל ממשק כזה אפשר לבנות ולהגדיר. ממש כמו ב-ICD. כמובן שלא חייבים לדעת את הכל מראש ותמיד אפשר להתקן ולהוסיף. ניתן אפילו להגדיר יחידות, ערכי מינימום ומקסימום לכל סיגנל ועוד ועוד. לכל אלמנט במערכת אני יכול להקצות תכונות כמו מסה או הספק שהוא צריך. כתלות במערכת שלנו הערכים הללו ישתנו, אך הם יהוו בסיס לאנליזה בהמשך. בטבלה פשוטה ניתן לראות את כל הפרמטרים השונים ולשקף גם ברמת המודל היכן אנחנו עומדים בדרישות והיכן לא. ביצוע אנליזה מסוג זה מאפשרת לנו לדעת בדיוק כמה נשאר לנו עבור הרכיב האחרון בשרשרת או עבור הרכיב הראשון בשרשרת. ולבסוף, עבור כל רכיב, ניתן לבחור תחת באיזה רכיב הוא ימומש, איך הוא ייראה, כיצד להציג אותו, והאם הוא למשל שייך לחלק התוכנתי או לחלק החומרתי. הגענו לשלב התכן הרכיב הספציפי. וזה כנראה השלב הכי קל והכי פשוט להסביר בעזרת הכלים שלנו, כי כולכם עושים בהם שימוש, נכון? אלפי מהנדסים ממאות חברות נעזרים בכלים שלנו בכדי לפתח מערכות. בתחום של תעופה, מערכות פיזיות שהן רב תחומיות, מכונות מצבים בלוגיקת מערכת, מערכות תקשורת, מערכות של עיבוד וידאו ותמונה, ועל כל הפתרונות הללו יש כמובן כלים יהודיים למידול של ארכיטקטורה תוכנה, עבודה עם רחפנים, מערכות סיוע ועזר לנהג, ועוד ועוד ועוד. אגב, ההרצאה הבאה מיד אחריי עוסקת בדיוק בנושא הזה של מידול פיזי של מערכות, אז אני ממליץ למי שמתעניין להישאר גם להרצאה הזו. בשונה מהלך תכנון מסורתי, שבו כל רעיון צריך להיות מקודד ומיושם עליו טיפוס פיזי, בעזרת סימולציה ניתן לבחון המון סוגים של רעיונות. להבין כיצד שינוי ברכיב מסוים משפיע על כלל המערכת, ולהריץ את המערכת ולבדוק אותה הרבה לפני שרכשנו רכיב חומרתי אחד. חברת רויטק בדרום אפריקה מפתחת מקאמים לכלים ימיים ותעופתיים. מהנדסי החברה נעזרו במטלה בסימולינק כדי לפתח מערכת אדפטיבית לדיטקציה ועיבוד אותות עבור המקאם החדש שלהם, ומימשו אותו על גבי רכיב FPGA. הם השתמשו בכלי המידול והסימולציה שלנו כדי לבחון את האלגוריתם החדשים שלהם בסביבה משתנה ודינמית, תוך עדכון המערכת, בהסתמך על מידע שהתקבל מתוך ניסויים בסביבה ימית. חשוב להבין שדיטקציה היא מאוד קשה בתנאים הללו, בעיקר בגלל כל הקלאטר שמגיע מהסביבה. בשונה מבעבר, הפעם הם יוכלו לבחון את כל הרכיבי המערכת בסביבה אחת, ולא לפתח אותם אחד אחד. השילוב של כתיבת קוד אוטומטית באיטרציות מהירות, אפשרו להם להגיע מהר לשלב האינטגרציה, וכל שינוי שהיה צריך להתבצע, בוצע אפילו בשטח תוך כדי ניסויים.
בסופו של דבר הם פיתחו את המערכת וממשו אותה על גבי רכיב ה-FPGA, תוך התחשבות בדיוק של פיקס פוינט, נושא של משאבים ונקודות נוספות. למעלה מ-75,000 שורות קוד נוצרו בצורה אוטומטית וחסכו להם כשנתיים בזמן הפיתוח. מה שגרם לכם לחשוב, האם מעניין אם מישהו יוצא לשנה של חל"ת או חופש במקרה הזה. לא? גם כאן תוכלו להוריד את סיפור החברה מתוך המידע הנוסף. ראינו קודם שהליך הבדיקות מבוצע לאורך כל הליך הפיתוח, החל משלביו הראשוניים ביותר. בצורה זו אנו מבטאים כי אנו עונים על דרישות המערכת, שהמערכת מתפקדת בצורה תקינה, ושהמערכת נבדקה בצורה מלאה. אז בואו נראה כיצד עושים זאת בגישת MBD. מתחילים מהמודל. איך בודקים שהדרישות נענות בצורה תקינה? בתוך הדרישות מגדירים סט בדיקות מתאימות. בכדי להפריד בין אלמנטי הטכן לבין אלמנטי הבדיקות בסימולינק, אנו משתמשים בטסט הרנס בכדי לבודד את הרכיב שתחת בדיקה. שיטה זו מונעת זיהום של המודל בעזרת רכיבי בדיקה. לאחר מכן, ניתן ליצור וקטורי בדיקה מתוך קבצי מאט, סיגנל בילדר ובלוקים של טסט סיקוונס שמאפשרים ליצור תרחישים מורכבים למדי. בכדי לבחון את התוצאות, אנו משווים את התוצאות שמקבלים מהמודל לתוצאות שציפינו לקבל. את ההשוואה ניתן לבצע בעזרת קוד מטלאב, שימוש ביוניט טסט או שימוש בבלוקים של טסט אססמנט. כמובן שלכל בדיקה ניתן להגדיר תנאים מורכבים ולוגיקה לגבי תנאי מעבר וכישלון. פאס-פייל קריטריה. תוך כדי הרצת הבדיקות, ניתן לאסוף מידע לגבי רמות הכיסוי או coverage, בכדי להבין בדיוק אילו חלקים מהמודל ומהקוד נבדקים במהלך כל בדיקה. את תוצאת הכיסוי ניתן לראות במודל, בדיאגרמות סטייטפלו, בקוד שנוצר ובפונקציות של מטלאב. ניתן לעזור במידע הזה בכדי לזהות פערים בבדיקות או חוסר בבדיקות מסוימות, דרישות חסרות או פונקציונליות לא רצויה, או אפילו קוד מת, כלומר קוד או פונקציונליות שלא ניתן להגיע אליה כלל. דוח מפורט נוצר בצורה אוטומטית ומאפשר מעבר מהיר למודל. אנו כמובן תומכים בבדיקות קאברד סטנדרטיות כמו MCDC, תנאי סף, אוברפלו ועוד. אגב, ניתן להשתמש בכלים אחרים של סימוליק בכדי לייצר טסטים בצורה אוטומטית ובכך להשלים את הבדיקות החסרות. בעזרת הטסט מנג'ר ניתן לנהל ולהריץ את כל הבדיקות השונות עבור סימולציה, בייסליין או בדיקות סופיות. בצורה זו ניתן לראות את התוצאות בצורה ויזואלית, לאחד בדיקות יחד לתוך סט בדיקות, ולהריץ על גבי מערכת של CI או Continuous Integration כמו למשל ג'נקינס. ולבסוף מגיע השלב של יצירת הקוד. בעזרת יצירת קוד, ניתן בצורה אוטומטית לקחת את התכנון שביצענו ולהמיר אותו לקוד המותאם לפרודקשן. כחלק מהקוד עצמו, ניתן לראות בתוך ההערות, בתוך הקוד, את הקישור לדרישות. זוכרים שדיברנו על הדרישות בהתחלה? אנו תומכים במגוון רחב מאוד של שפות, יצרנים ורכיבים. אם יש לכם רכיב שאתם רוצים לייצר אליו קוד, אני מציע שתיצרו איתנו קשר ואנחנו נשמח לסייע לכם בתהליך. ניתן לעשות שימוש חוזר בבדיקות שהגדרנו עבור המודל ועבור הסימולציה המערכתית, בכדי לבדוק גם את הקוד הנוצר. בצורה כזו אנו מבטיחים את העקיבות ומוודאים כי גם הקוד הנוצר מתנהג בדיוק כפי שהגדרנו. ועל הדרך אגב אנחנו חוסכים המון זמן של בדיקות, במקום לייצר בדיקות מחדש שאנחנו משתמשים באותן בדיקות. אז עד כה ראינו את הסביבה המלאה לתכנון מבוסס מודל. סביבה אחת שמפותחת מלמטה למעלה ומלמעלה למטה, שמאפשרת שיתוף פעולה בין צוותים מתחומים שונים, מגיבה לשינויים שמתרחשים כל הזמן, עם תקשורת בין כל הסטייק הולדרס השונים, ומאפשרת מבטים שונים. וזה בסופו של דבר אותו חוד דיגיטלי שמחבר את כל הליך הפיתוח. אם נסכם, ראינו עד כה את גישת תכנון מבוסס מודל, וחלק מהיתרונות שלה בפיתוח מערכות. כיצד ניתן פשוט לקשור בין הדרישות והספק ישירות לתכנון, כיצד מאפשרים שילוב במספר צוותים בארגון וכיצד שיתוף התכנון מאפשר לבצע איתרציות תכנון מהירות יותר, ולבסוף כיצד גישת MBD מאפשר בדיקה מוקדמת וביצוע ולידציה לדרישות ולתכן בעזרת בדיקה מתמדת לאורך כל הליך הפיתוח. הטמעת האלגוריתם על גבי החומרה בשלב הסופי נעשית בעזרת יצירת קוד באופן אוטומטי. תודה רבה על ההקשבה והפעילות המפורטת בחלונות הצ'אט והשאלות. במידה ויש שאלות נוספות, אשמח שתרשמו אותן בחלון המתאים, או שלחו לי מייל אם אתם חייבים לברוח. מיד נמשיך ונענה על השאלות שנשאלו עד כה.